חודש תמוז. כתבה ריקי זקן. חודש תמוז, עשירי מ-12. חודש תמוז, חודש נהדר. חם לי חם, אצעד לים. על גלשן בין גלים, אקפוץ לי בין דגים. וחול וחול, ימין ושמאל, נבנה ארמון גדול. פרי קיצי נזלל, במים קרירים נטבול. נטייל ביום קיץ חם, כאילו היום לא נגמר לעולם. חודש תמוז, עשירי מ-12. חודש תמוז, חודש נהדר. Thank you.